הפרפר שלי, כתבה ריקי זקן. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. היי פרפר, פרפר כתום, מתחבא אחרי וילון. בוא וצא פרפר קטן, נטייל יחדיו בגן. הו פרפר, פרפר יפה, אנא ממני תתחבא. היי פרפר, אני חבר, בוא ויחד נטייל. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. גלגולו של פרפר, כתבה ריקי זקן. מעל עלה ירוק נידף, פרפר אף לו אף, מחייך לכולם ונעלם לו לאי שם. על עלה ירוק מונחת ביצה לבנה קטנה, מונחת עדינה על עלה ירוק. ימים יפים חולפים, בוקעת ביצה לבנה קטנה ומגיח זחל נח מונח על עלה ירוק. ורעב הוא הקטן, הוא רוצה לגדול ואין לו זמן. מחרסם לועס בולס, ביס מזה וביס מזה עד שמתמלא. נשכב עליה לה, נרדם עד שהגולם מתגלה. ביום בהיר ראו הפלא, הזחל הופך לגולם. על עלה ירוק מונחת פקעת, בוקר אחד היא בוקעת. חושפת כנפיים ואף לא פרפר לגלות את השמיים.
מעל עלה ירוק נידף, פרפר אף לו, אף, מחייך לכולם, ונעלם לו, לאי שם. שיח פרפרים, כתבה ריקי זקן. לא יודע איך קרה ואיך לומר, שמעתי את הפרפר, הוא לחש שהוא חופשי ומאושר, ואין גבולות במקום ממנו הוא בא. הבט, אמר הפרפר בקול קטן, דברים תמיד חולפים ומגיעים בזמן, אם לא היום, אולי מחר. זה מה שאמר הפרפר. חשבתי שחלמתי, ואולי ליום אחד קצת השתגעתי, כי לא זכור לי שפרפרים אומרים. התלבשתי, יצאתי, בדרך שרו ציפורים. לא יודע איך קרה ואיך לומר, שוב עצר לידי פרפר, לוחש בקול קטן, הוא כבר מוכר, שוב אומר שהוא חופשי ומאושר. מוכרח הייתי, אז בדקתי, שרתי שיר מוכר, והפרפר גם שר. איזה רגע נהדר, יכולתי לחשוב שמשהו לא בסדר כבר, כי מי שמע פעם פרפר שר. ואם תגיע יום אחד אל הר גבוה, תמצא שם ארסל תלוי בין שני עצים תמרים. שב שם ותנוח, ויגיע אליך הפרפר לסוח. טיול עם לירון, כתבה ריקי זקן. זה היה יום של קיץ, יום יפה שיגעון, הלכנו לטייל, אני ולירון. בלי כיוון מיוחד, יצאנו לצעוד בטבע, יד ביד. לירון כל רגע עוצר, מפרח לפרח עובר, לכל פרח ריח אחר, הוא אומר. לירון שמח, עוצר ליד כל פרח, ומרח ריח, ומרח ריח. ובזמן של לירון מדבר עם פרחים, אני מרים אבנים גדולות, מחפש חיות קטנות. הנה חיפושית, אמרתי ללירון, אני מצאתי אותה, אני ראיתי אותה ראשון. לירון אמר, זה נכון, ואני ראיתי אותה שני. לירון אמר, החיפושית חברה שלי. אמרתי ללירון, זה נכון, וגם שלי. לירון חברי, הטוב מכולם. לירון החבר, הטוב בעולם. מגיע מרחוק ולא מוותר, ויש לו צחוק משחרר
אין כמו לירון, אין כמותו חבר. לפעמים אנחנו מתחפשים לחייזרים מכוכב אחר. מדברים רק בסימני ידיים, מבינים זה את זה כפליים. וכשהחללית עוצרת שעון וחיפושית היפה רוצה לישון, משתקף ירח ולירון סיים לרחרח כל פרח. אנחנו נפרדים. ואני קורא, ביי, פרצוף פרח. אמרתי ביי ראשון. ולירון אומר, נכון. ואני אמרתי שני. אין כמו לירון, אין כמותו חבר. ויש לו צחוק משחרר.